כאן, כאן טילטיל. כמו שאתם יודעים, אני נהג טקסי. ואליי לטקסי עולים כל מיני אורחים. חיילים אחרי שבוע בשטח, בחורות אחרי רובי. בקיצור, לא לכולם יש ריח מלבלב. אין מה לעשות. בשביל זה אני תמיד דואג שיהיה לי בטקסי את זה. צריכו לי עץ ריח טוב, שהוא גם קוטל חרקים, גם מפיץ ריח נעים, וגם משבית בקטריות. איך אתה? אתה בסדר? אתה יכול להמשיך? נראה. זה, על האיסטר, זה רדיו-אקטיבי הדבר הזה? יופי, מעולה. יאללה, אנחנו רצים. קדימה. יאללה, תראות, הגברת. שריחו לי. מותח במכון הביולוגי בקריית עקרון, והוא חזק, אמין, איכותי ובטוח. תביאו לו מים, דבו! אם שריחו לי, אני יכול להיות בטוח שהטקסי שלי יהיה נקי מפרעושים, קינים ואפילו חיתולים וחתולים. בנוסף, השריחו לי מפיץ ריח נפלא של חומצה. די כבר! טילטיל! מה? כמו שצריך, קדימה. וזה מסריחו לי באמת! טילטיל. אוקיי. ריח רענן, פותח סתימות. טילטיל. מה יהיה? ריח מקסים של פריחה אביבית. טילטיל. מה, טילקין? כל הגוף מגרד לי, אני מרגיש שנמלים הולכים לי בבטן. בואי, תקחי את זה, את נראה אותך. שריחו לי, עץ ריח טוב מבית שפריצר, לוחמה כימית, עץ טוב, מבית טוב. וקאט! יש לנו את זה! תביא לפה מקלחת למה, ניקולי מת כבר. תביא לפה מקלחת, ניקולי פרעושים עליי.